לפני שעות אחדות פיגעתי מגזרת התעלה. עם חיצי הוסיף השריון שלנו לעמוד במגע עם כוחות האויב, כשהוא דוחק אותם לאחור. זאת איננה כרגע מלחמת תנועה בהיקף גדול. המלחמה היא מג'בל לג'בל, מקילומטר לקילומטר. אם בחמש לפנות בוקר עמד כוח מצרי כ-10 קילומטר מזרח על התעלה, הרי עכשיו הוא נדחק קילומטר לאחור, כאן ועוד קילומטר שם. גדת התעלה שבשליטת האויב כוללת מעוזים שלנו שעומדים במלחמת גבורה במשך ימים של פיתור. בשעות הלילה קיבלה יחידה קטנה, אשר הייתה מחותרת על ידי שריון והרבה רגלים של האויב, רשות לצאת מן המעוז ולהגיע בחזקת הלילה אל קווינו. מפקד היחידה, קצין מנוסה, ניסה דרכים שונות, ולבסוף הוא ניווט את אנשיו בקור רוח ובכישרון שדאי מעולה, כשהם מתקדמים באיטיות רבה עקב הצורך לצאת עמם את הפצועים. בשעות הבוקר המאוחרות נודע כי היחידה הצליחה להגיע אל קווינו. בשידור קודם מן התעלה אמרתי כי הייתה זו מן היום הראשון מלחמה שהתנהלה ברצינות ובמאמץ משני הצדדים, ובתחילתה היו לנו יום יומיים קשים. עכשיו אפשר להוסיף כי כוח הבלימה הסדיר אשר ספג את ההתקפה המצרית הראשונה דיווח על שימוש נרחב של המצרים בכוחות חיר ולאו דווקא בטנקים. המצרים העבירו כבר מלכתחילה כוחות גדולים של חיל רגלים מעבר לגשרים והציבו אותם מול הטנקים שלנו כשהם מצוידים בכמויות גדולות של נשק נגד טנקים. צורת לחימה זו גרמה אומנם לאבדות רבות בקרב החיילים המצריים, אך נראה כי הם הביאו זאת בחשבון. אי אפשר לפקוח את נמרתו הידועה לשמצה של אנואר סאדאת, כי הוא מוכן להקריב מיליון אנשים לצורך שחרור השטחים, כאשר רואים בתוך השטח עצמו כיצד הפיקוד המצרי מפקיר את חיי חייליו, שהוא שולח אותם לפעול נגד שריון ישראלי שהם סופגים אבדות כבדות במחיר כל הישג חלקי שהשיגו. בסיכום המצב מגזרה זו אפשר לומר כי המצרים נבלמו והם נמצאים בלחץ מתמיד של כוחותינו, רצועת הגדה המזרחית עודנה בידם, ולמרות הפגיעות בגישור יש להם תקשורת פיזית על הגשרים בין שתי הגדות. המלחמה היא עכשיו בגדר של לחץ חזק וההכרעה טרם הושגה.